קטוע רגל וקטוע יד, וביד השנייה נותרו לו 2 אצבעות. הוא יעמוד על גג של מסגד הרוס ויעשה וי והוא ניצח. למה? כי הילדים שלו ימשיכו, והנכדים שלו ימשיכו. כי הוא נשאר, הוא שרד. ולכן זה תמימות הניצחון. צריך להבין פה, זה ראש אחר, זה קריטריונים אחרים לניצחון. אבל הנה אנחנו רואים, אבל כן חמאסניקים נכנעים. זאת אומרת, יש חמאסניקים כמה לא נכנעו? וכמה נמצאים עוד במנהרות, מחכים לצאת החוצה עם כלי נשק, אלפים רבים. בשביל לפוצץ אותך. הסיפור הזה זה לא מה שרואים היום. פה הם רואים הרבה קדימה. אבל גם אנחנו רואים הרבה קדימה, סליחה. למה אנחנו מדברים על עם הנצח ועל הדרך הארוכה ועל הילדים שלנו שעוד ימשיכו להילחם? האמריקאים ייתנו לך גב לתמיד, האירופאים ייתנו לך גב לתמיד, החברה הישראלית תיתן לך גב לתמיד. אלה השאלות החשובות. תראי, יש פסוק בקוראן שאומר, אין אללה מע סאבירין. אללה הוא עם בעלי היכולת לסבול לאורך זמן. תבין, סבר, אין לנו מילה כזו בעברית, כי אין לנו מושג כזה בעברית. סבר זה אדם שיכול להיות במנהרה 2 3 חודשים, לא רואה אור יום, בקושי רואה